דבר גדול בחסידות. כן, אומר הרב שמה זו חסידות, צריך מאוד מאוד להיזהר בזה ולשקול אותו במוזני הצדק והאמת, מה זה חסידות. תדע שבאמת שזוהי המלאכה הקשה שבחסידות, כי דקותו רב ויש ליצר בדבר הזה כניסה גדולה, על כן נמצאת סכנתו עצומה, כי הרבה דברים טובים יוכל היצר לרחק כאילו הם רעים, והרבה חטאים לקרב כאילו הם מצוות גדולות. ובאמת שלא יוכל איש להציע במשקל הזה אלא בשלושה דברים: שיהיה ליבו ישר שבלבבו, שלא תהיה פנייתו אלא לעשות נחת רוח ולא זורת לה, ושיהיה מעין על מעשיו עיון גדול וישתדל לתקנם על פי התכלית הזה, ואחר כל זאת יהיה משליך יבוא על השם, שאז יאמרו אשרי אדם עוזרו בך, לא ימנע טוב להולכים בתמים. הוא אומר, אם לא יהיה לך את התנאים האלה אתה לא יכול להיות חסיד. למה? בואו ניקח לדוגמה בפשוטה, אדם רוצה להיות חסיד, והוא מתחיל לעשות צומות גדולות, כל הזמן הוא צם. האם הוא עושה בזה דבר טוב או רע? בואו ננתח אם זה טוב או רע. רוצה להיות חסיד. אין יותר טוב מזה. טוב. אתה מבין שאם הוא צם כל היום זה טוב. איפה העניין של קיום המצוות? איפה העניין של לימוד התורה? יש בגמרא, תמיד חכם שעושה צום, תזרוק את זה לכלבים, את האוכל שלו. כאילו מה שהוא חסך, חסך לכלב. מה טוב בזה בצום? בואו נלך בחסידות אחרת. אדם רוצה ללכת כל היום עם סגירת עיניים. הוריד את הראש שלו כמו שהיה איזה רב אחד. שם. הולך כל הזמן ככה, ואני לא רוצה להסתכל בשום דבר בעולם. זה דבר טוב או זה דבר רע? רב ששת נעשה עיוור על זה, לא? זה לא רב ששת, היה רב אחד ש... רב שנהרג לפני כמה חודשים היה. טוב, אבל זה דבר טוב באמת, זה לא תמיד טוב. למה? תנסו לעשות את זה, תראו שהאדם לא יכול ללמוד שום דבר, הראש שלו נהיה מבולבל לחלוטין. כשאדם סוגר את הידיים שלו, זה מתחיל להיות כאבי ראש. תנסו פעם, נו, תנסו פעם שעה אחת, נשים אתכם בתוך סביחה, באמצע היום, לא בלילה, תסגרו את הראש, תקבלו כאבי ראש. אז חסידות, זה צריך לדעת, לשקול, מתי לעשות את זה, לסגור את העיניים, ומתי לפתוח את העיניים. ללימוד התורה, תפתח את העיניים. להכיר אנשים, תקרב אותם, תשפיע עליהם, תפתח את העיניים. אבל לראות דברים שהם אסורים, תסגור את העיניים. אז מה אתה רואה מזה? שכל דבר ודבר בחסידות צריך לדעת איך לעשות אותו. יותר מזה, אדם שהולך בצורה כזאת, מה קורה לו? כולם מדברים עליו שהוא חסיד, ממילא הוא נהנה מהחסידות, הוא לא עושה את זה לשם שמיים. כאן הוא אמר שהפנייה תהיה רק לשם שמיים. הוא אומר, תראו כמה משבחים אותי, תראו איזה אדם גדול אני, איזה חסיד אני. ישנם אנשים שעושים כל מיני מעשים משונים כדי שידברו עליהם. Yeah. אפילו מעשים רעים, העיקר שתדבר עליי, אני נמצא, אני קיים, אני מכיר אנשים כאלה. לא חשוב אם תדבר עליי רע או תדבר עליי טוב, העיקר לדבר עליי, אני נמצא. אם החסיד הזה עושה את המעשים שלו כדי שידברו עליו, זה לא חסידות. פעם סיפרתי לכם שהיה אדם עומד בתפילה, עומד ומתנע, שהיה מתפלל לבד שתי דקות, שהיה עומד עם האנשים, מתפלל, מתנענע, מקווה, אמר לו אותו הרב, אתה עובד עבודה זרה. אמר, איזה עבודה זרה? אמר, אתה מה שמתפלל שאנשים יראו אותך, לא להשם, שאתה לבד ואתה בית עיניך בו ועינינו, בשתי דקות אתה גובה את התפילה. לפני האנשים אתה עושה כל מיני עוויות, אז לפני מי, למה אתה מתפלל? למי אתה מתפלל? שאנשים יגידו. גם בחסידות צריך להיזהר שאתה עושה איזשהו מעשה טוב, שלא יהיה לך נטייה, שלא תעשה את זה כדי שישבחו אותך, שלא תעשה את הדבר הזה כדי שיהיה לך בזה נחת רוח, כמו שאומר הרמב״ם גם במצוות הצדקה. צריך להיזהר במצוות הצדקה הרבה מאוד, שלא לגרום לפעמים צער לעני, ולא לעשות איזה דבר שיהיה לו בושה מזה. לא העיקר לתת את הצדקה. אותו דבר שאתה רוצה לנהוג במידת החסידות. אתה צריך להיזהר שלא יהיה לך בדבר הזה איזושהי מטרה שכולם יגידו, תראו איזה צדיק, תראו איזה חסיד. ולצערנו, רוב אלה שעושים כל מיני עוויות ותנועות, זה המטרה שלהם, לצוד אנשים או לתפוס אנשים. לכן יש בגמרא
היזהרו מבחורה שמתפללת יותר מדי. בחורה ציילנית, היזהרו, זאת מעוברת גדולה יכול להיות. למה היא עושה את עצמה כאילו צדיקה שכל העולם יחשוב אותה צדיק, והיא ממילא את כל מעשה עושה במחשכים. זה גמרא ממסכת סוטה בתולת. כל דבר של חסידות צריך לדעת לאיזה מטרה הוא עושה אותו. זה לא רק לעשות מעשה חסידות. צריך להבין מה המטרה שבדבר.